כתב, הוא יחוס ויכול להילחם על נפש רוח ונשמה של האיש הכשר, שנפטר לשבתו מן העולם כרעלון ראול, בית רחל, רוח אדוני, תניחנו בגן עדן, הוא בכל בני ישראל השופרים עמו, ואחד הרחמים והסליחות, וכן יהי רצון בן אומר, אמן, בילה המוות לנצח, ומחה אדוני אלוהים דמעה מעל כל פנים, וחרפת עמו יסיר מעל כל הארץ כאדוני דיבר, יהיו מתיך נבלתי יקומון, הקיצו ולנו שוכני עפר, כי טל עולותיך בארץ לפעמים תפיל, וגור רחום יכפר עוון ולא ישחית, פיהן בעלי השיבפו ולא יעל כל חמתו אדוני יושיע, המלך יעננו ביום כל אל ותנו חמו מן השמיים, מי שבירך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את משפחת אסס כהן, בעבור שעשו אריה וסעודה לעילוי נשמת האדון היקר, ראול בן רחל, מלכה לאלמה, הוא יברך ידחון, ביזכי ידחון, וישמע וקל צלו תכון, תתפרקון ותשתזבון מכל צרה ועתה, ויהי ממרה לאדוני בסעדכם ויגן בעדכם, ויפור סוכת שלמו עליכם, ביתה ביניכם אהבה ואחווה, שלום ורעות, וסלק שנאת חינם מביניכם, וישבור עול הגויים מעל צוואריכם, ויקיים אחרי מכה שכתוב אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם, אלף פעמים יברך אתכם כאשר דיבר לכם, וכן יהי רצון בן אומר, אמן. שלא יוסיפו לדבר עוד כנובע מספנס בסרפונטוס, ומלאכה היא סלוץ, אם בסוף פמיליה אונידה, אמן כי יהי רצון. La familia Eses Cohen participa en la seudá, al terminar la tarvit, abajo en el salón de eventos, que todas las verajot sean de Ilui Nishmat Raúl Ben Rahel, que todas las personas que asistan digan las verajot de manera correcta, articuladas de manera correcta, para que esto tenga el efecto que se busca de enaltecer su alma, amén, que ya irá son. Vamos a comenzar con el mismor de la casa de Abedim, en los libros de Magen David, en la página 156, para seguir con el Kaddish y Tefilat Arvit. Lam natzeach livne koolach mismor shir uzot kol ha'amim ha'azilu kol yosh v'halel gam b'ne adam gam b'ne ish yachar ashir v'emion b'yeda v'chukmot b'hagut li b'yit emunot atte ele mashal ozni eftach b'chinor hidati lam